שלום לכם, אני שי פרנקל וזה הערוץ שלי, How to Every, הערוץ חזר לעצמו ותנו לי באמת להסביר הכל, האם זה מתיחה, האם זה ניסוי, האם זה באמת שפרצו לי ולכל היוטיוברים האלו, אז אני אסביר לכם מה קרה פה בין כל היוטיוברים האלה, מה זאת הפריצה הזאת ובאמת תקשיבו עד הסוף כי אני לא רוצה שתצא בסוף סוג של איזה שמועה כזאת ששמעתם כמה דברים שאני אמרתי ותפרשו אותם לא נכון. אז בבקשה תקשיבו לכל הסרטון ובואו נתחיל אחרי האינטרו. אוקיי, אז איך הכל התחיל? דבר ראשון, אבי מערוץ ספייסי קראפ העלה סרטון שיש לו איזה וירוס במחשב, וכמה שעות אחרי זה, או יום אחרי זה, או משהו כזה, הוא העלה סרטון, או שהפורץ העלה סרטון, שזה בעצם סרטון ארוך שלא נראה טיפה מפחיד, צבעים שונים והקול שלו קצת מעוות, ואחר כך יש רעש סטטי, ושינו לו את התמונת פרופיל ללוגו כזה של קרמה או משהו כזה, פשוט חיפשתי את התמונה הזאת בגוגל, וכתוב על זה משהו שזה של קרמה, אין לי מושג, ושינו לו את התמונת קאבר, שדרך אגב חיפשתי בגוגל וזה פשוט חיפשתי בגוגל יוטיוב בנר טמפלייט וזה מה שמצאתי, זאת התמונה הזאת, וגם מחקו לו את כל הפלייליסטים מהעמוד הראשי, זאת אומרת לא מחקו, פשוט הורידו את זה שלא רואים את זה ורואים רק את הפיינד מי הזה. אז חברים שלי סיפרו לי על זה, דיברתי איתם בסקייפ, פתאום אמרו לי כזה, ראיתם מה קרה לספייסי קראפ וזה? אז נכנסתי לערוץ, ראיתי את הסרטון הזה, ראיתי מלא צפיות, ואז אמרתי לעצמי, זה מעניין, כי כביכול פרצו או לא פרצו לו לערוץ, הוא השיג מזה הרבה פרסום, גם כמו שאחרי שבן אדם מת אז פתאום הוא מקבל הרבה פרסום, אז פתאום ברגע שפרצו לו, אז הרבה אנשים מדברים על זה והגיעו לערוץ שלו. אז זה מעניין ככה מבחינה שיווקית, אז אני אמרתי בואו נעשה ניסוי, וכן, זה ניסוי, לא באמת פרצו לי לערוץ, אבל חכו, שוב, אל תסיקו מסקנות ישר, תחכו עד סוף הסרטון בשביל לתת לי להסביר הכל. בכל מקרה, אמרתי לעצמי, בואו נעלה את הסרטון הזה, נשנה את התמונת פרופיל, ויום יומיים למחרת אני אעלה סרטון שמסביר על הכל, אבל אני רוצה לראות מה קורה ביומיים האלה, באמת איך השיווק של הדבר הזה מתרחש. אז התחיל מזה שהרבה אנשים נלחצו מזה וכתבו לי הודעות בפייסבוק, ביוטיוב, ולא משנה איפה, בהרבה מקומות, ואחר כך פשוט הגיבו על הדבר הזה בפייסבוק של, איך קוראים לו, של ספייסי קראפ, וכתבו על זה בסרטונים של ספייסי קראפ, וככה הרבה אנשים הגיעו לערוץ שלי שהם לא ידעו על הערוץ שלי בכלל. ואחר כך גם קרה את הדבר הזה כביכול, אני תכף אסביר את זה, אבל קרה את זה גם למורת, אז ראיתי במהלך השידור של מורת, שהרבה כתבו את השם שלי, How to Every, כתבו, זה קרה גם ל-How to Every, דברים כאלה, וגם אחר כך ל-Xpinner, וכמובן X-Spinner היה פרודיה, אבל אני אסביר הכל תכף, יש פשוט כל כך הרבה דברים. העניין הוא שהרבה הרבה דיברו על העניין הזה שזה קרה גם לי, וזה באמת גרם לזה שתראו, זה שיווק עצום, זאת אומרת השיווק הכי טוב זה מפה לאוזן, ובאמת בגלל שזה קרה, אז אנשים התחילו לספר את זה להמון המון אנשים, ובאמת אני הסתכלתי על כמות הסאבים, עכשיו הרבה חוששים מזה שהדבר הזה יפיל את הסאבים, הרבה סאבים ילכו, אז אל תיחסו על הידיים ותורידו את הסאב, למרות שזאת הייתה סוג של מתיחה, זה היה ניסוי, אני אסביר תכף ובאמת אני מצטער, אבל גם אני רוצה להגיד לכם תודה ענקית, אז אני תכף אגיד את כל זה. אז באמת עד עכשיו הסאבים עלו, בערך עלו 100 סאבים מאז ההתחלה של הדבר הזה, ואני יכול לראות בקרוב את הסטטיסטיקה של כל התאריכים האלה, וזה באמת מה שסקרן אותי ובגלל זה עשיתי את הניסוי הזה. אז שוב, זה התחיל פשוט בזה שספייסי קראפ העלה את הסרטון הזה, ואז ראיתי, הסקתי מזה מסקנות, ואמרתי יאללה נעשה את הניסוי הזה לבד עם עצמי, בלי שום קשר לאף יוטיובר אחר, פשוט דיברתי עם חבר שלי בסקייפ ואמרנו שזה רעיון מגניב. אחר כך פתאום ראיתי שעוד יוטיוברים עשו את העניין הזה, כמו דיברתי עם X-Spinner בוואטסאפ אחר כך, סיפרתי לו על כל הקטע הזה ואמרתי לו שזה ניסוי, אז הוא עשה על זה אחר כך פרודיה, ממש מצחיקה, כדאי לכם לראות, וגם תמיר מערוץ ריפלקס טיווי, סליחה ששכחתי את זה לרגע, עשה על זה פרודיה, וגם הילל פרודי עשה על זה פרודיה, שזה די מצחיק, אבל הם לא ניסו לעבוד עליכם אפילו, אז כאילו, למה אנשים חושבים שפרצו לאקספינר? רואים בברור שזאת פרודיה. בכל מקרה, ראיתי עוד יוטיוברים כמו נונית או משהו כזה, שעשתה על זה גם סרטון כזה, טיפה מלחיץ, וגם מורת. עכשיו, מורת עשה שידור, ובאמצע השידור, כביכול, הוא הלך לשירותים, חזר, והערוץ שלו נפרץ או משהו כזה, הוא אמר שהחשבון שלו הוא לא בפנים,
ופתאום הוא רואה את הסרטון הזה. אז בהתחלה נלחצתי, אמרתי מסכן מורת, כי אין דבר כזה כל כך קשה כמו לאבד את החשבון יוטיוב שלכם, וראיתי את הכאב שלו, כאילו הוא כמעט בכה שם בשידור, ואחר כך יצא מהשידור, והייתי קצת סקפטי בעניין הזה, אבל זה היה נראה לי גם קצת אמין. אבל אחר כך אפשר לראות את השידור החוזר בטוויץ', וראיתי האמת מישהו בפייסבוק העיר את זה לתשומת ליבי, שכשהוא נכנס, בהתחלה הוא אומר, הנה אני לא יכול להיכנס, ורואים הסיסמה שגויה. עכשיו, כששינו את הסיסמה, זה אומר שאתם מקלילים את הסיסמה הישנה, וכתוב, הסיסמה שלכם שונתה לפני ככה וככה. אצל מורת זה לא היה ככה. אז זה כבר גרם לי בהתחלה קצת להיות סקפטי בנוגע לזה, אבל אחר כך מה שגרם לי להיות בטוח ב-100%, בואו נגיד 99% כי אי אפשר לדעת, אבל די, נו, זה בטוח מתיחה של מורת, כי כשהוא נכנס לערוץ אחר כך כביכול מהערוץ השני שלו, הוא נכנס לסרטון הזה של Find Me, והיה לו שם את כל האופציות של הוספת הערות, עריכה ודברים כאלה, שאת הגישות האלה יש רק ליוטיובר, זאת אומרת מי שאלה את הסרטון. אז ברור שבשלב הזה הוא כבר נמצא בתוך הערוץ שלו, כן יש לו את הסיסמה. אז זאת כנראה הייתה מתיחה של מורת, ואין לי מושג לגבי שאר היוטיוברים, אוקיי? זאת אומרת, מורת עשה את זה פשוט קצת שקוף, אז כן רואים שזאת נתיחה. אני עשיתי את זה בתור ניסוי, אבל שוב, אף יוטיובר לא יכול להגיד לכם, ואני קצת כועס על זה שיוטיוברים אחרים אמרו, זאת מתיחה בטוח וזה, כאילו, סבבה, זה מה שנראה לכם. אבל האמת, יכול להיות שגם אבי עשה את זה בתור מתיחה, אולי בתור איזה קריפי פסטה כזה, אבל אני לא יודע. אני לא מדבר בשם אבי, ואין לי שום דרך, אין לי קשר עם אבי, אני לא מכיר אותו אישית, אז אני לא יודע להגיד אם מה שקרה לו זה באמת מתיחה או וירוס, שאחרי הווירוס שלו אני עשיתי סרטון ואז כולם התרחבו עם המתיחה הזאת, או שבאמת זה, כאילו שזה באמת קרה לו, או שהוא התחיל את המתיחה הזאת, ואז גם אני העליתי סרטון ואז כולם ראו את זה והתחילו לשתף את זה גם. אז דבר ראשון אני רוצה להודות לכם, באמת תודה תודה רבה על זה שכן שיתפתם פעולה, אני יודע שאומנם לא ידעתם על זה, זאת אומרת לא הייתם בטוחים אם זה בכלל מתיחה או לא, אבל כל מי שכן האמין לדבר הזה, תודה ענקית על זה שכן תמכתם בי ועזרתם, אמרתם לאנשים לא להוריד את הסאב, וכן, אני עכשיו יודע באמת שאם דבר כזה יקרה לי במציאות, אני יודע שיש לי על מי לסמוך ואתם באמת צופים מדהימים שעזרתם לי, למרות שזה לא באמת קרה. אוקיי, אז אני באמת רוצה להסביר לכם עכשיו את כל העניין הזה של השיווק, של כל מה שקרה פה. זה באמת היה מין שיעור שיווק מעניין כזה, כי באמת, לדוגמה בשידור של מורת, היו בהתחלה בערך 80 צופים אני חושב, ברגע שהוא התחיל לדבר על הפיינד מי הזה, עלו לו ל-150 צופים, וברגע שהוא הלך לשירותים וגילה שפרצו לו, לאט לאט עלו הצופים 250, ובסופו של דבר 300 צופים בשידור. זה משהו ממש ממש גבוה ביחס למה שהיה בהתחלה, ואתם רואים שכל הצופים האלה הגיעו בזכות המתיחה כביכול, בזכות הניסוי הזה. אז זה כבר שיווק מטורף. דבר שני, הסתכלתי היום, קיבלתי התראה ממש לפני כמה דקות, קיבלתי התראה לעמוד הפייסבוק שלי, הביצועים של הפוסט, אני מודע למה שקרה ואני מטפל בזה, כל מה שקרה בקשר לניסוי הזה, יותר טובים לעומת 95% מהפוסטים בדף הזה. עכשיו, אני מודע לזה שפייסבוק עושים את זה, הרבה פעמים אומרים זה יותר טוב מ-90%, מ-75%, דברים כאלה, אבל באמת אני רואה גם, כאילו גם בפייסבוק יש הרבה יותר לייקים, הרבה יותר שיתופים על העניין הזה, פתאום התחילו לתייג את העמוד שלי, כתבו על זה בדפי פייסבוק של אחרים, וגם ספייסי קראפ העלה סרטון סרטון נוסף, הסבר, והוא גם אמר את השם שלי שם, כאילו out to every, אז באמת זה יוצר פרסום והד תקשורתי כזה כביכול מאוד מאוד גדול. ומה עוד, עלו לי הסאבים כי הרבה אנשים פתאום שמעו על הערוץ הזה, זה באמת היה דבר מאוד מאוד מעניין, סקרן אותי ככה ויצא לזה תוצאות טובות. אז כמו שאומרים, לפי דעתי לפחות, אין דבר כזה פרסום שלילי. עכשיו דבר אחרון, באמת בואו נהפוך את הדבר הזה לדבר מצחיק. הגבתם פה הרבה דברים משוגעים ואני חייב להקריא אותם. לדוגמה, מישהו אחד כתב, טוב אז ככה, אני אחד מהפורצים, אנחנו רוצים $100 בשביל לשחרר את הווירוס, יש לך 6 שעות מעכשיו לשלוח את סכום הכסף למשתמש פייפל בלה בלה בלה. נו באמת, דבר ראשון זה היה ניסוי, אז אני יודע שזה לא באמת וירוס, ודבר שני, זה כל כך לא אמין, כאילו למה שהפורץ שיש לו פתאום גישה למחשב שלי כביכול ולאימייל שלי והכל,
כותב לי תגובה ביוטיוב ועוד מזדהה עם השם המלא שלו. בסדר, נו, אחר כך גם כתבו לנו, כתבו כביכול הפורץ, אם אתה פורץ למישהו אחר, אני מדווח עליך למשטרה. עכשיו, אני לא צוחק עליך מי שכתב את זה, זה פשוט קצת אופטימי מדי וקצת חוסר ידע בנושא הזה, כי באמת פריצות מהסוג הזה בדרך כלל זה מאוד מאוד סמוי ואי אפשר לעלות על ההאקר. דבר שני, המשטרה בדרך כלל לא תתערב בנושאים כאלה ולא תצליח גם, אז זה פשוט מאוד אופטימי וזה קצת הצחיק אותי. אחר כך גם היו כאלה ש... איפה התגובה הזאת? אני זוכר מישהו כתב כזה, זה פאזל. עכשיו, זה תכלס כן, כי פתאום בסרטון של ספייסי קראפ זה היה קצת מפחיד. אחר כך אני הוספתי לרגע אחד בסרטון כזה, second victim, הקורבן השני. או פתאום היו תמונות כאלה בזה של מורת, של איזה ילדה כזה, משהו מאוד מפחיד, אבל קצת רמזים כאלה, זה היה די מגניב. אבל מישהו התייחס לזה כפאזל, או מישהו כתב כזה, טוב, אני אהפוך להיות שרלוק הולמס ויפתור את התעלומה. אחר כך גם מישהו לקח את זה ממש ממש ברצינות וחיפש הכל. עכשיו, זה נגיד הדברים שאני גאה בהם, כאילו, אמנם לקחתם את זה מאוד רציני וזה קצת שטויות, אבל אני מאוד גאה בכם שכן ניסיתם לחפש על זה ולחקור ולהבין את כל העניין הזה. אז מישהו כתב על הכתוביות שכתוב second victim, הוא חיפש second victim בגוגל, מצא תמונות של פיגועים, הוסיף second victim hacker, כאילו, רשום את ההיסטוריה של הפריצות לערוצים ואתרים שהאקר פרץ, דברים משוגעים כאלו. מישהו שאל כזה, הרגו אותו? אז הוא כתב קורבן, כאילו הרגו אותו, היה בטוח שהרגו אותי כנראה, אין לי מושג. קצת נלחצתם, אני מצטער על כל זה, אבל באמת תודה רבה שהתייחסתם לזה כן ברצינות, וכן ניסיתם לעזור עם העניין הזה. עוד מישהו הסיק משום מה שהלוגו הזה, זה לוגו של איזה ארגון טרור, או פתאום איזה יוטיוב, איזה משתמש, החליט לפתוח משתמש יוטיוב שקוראים לו כזה Find Me, כמה כתוביות בערבית, ואז הוא גם כתב על הסרטונים של ה-Find Me כזה, כל מיני דברים, אנחנו פרצנו, ואז כזה כתוביות בערבית, ואז כזה Free Gaza. עכשיו הוא כתב Gaza עם E בסוף, יאנו, Free Gaze. זה היה כזה מטומטם. אבל בסדר, כאילו, אתם יודעים, מצחיק, היה פה עניין מטורף. אז שוב, אני לא יודע לגמרי אם מה שקרה לאבי, ספייסי קראפ, זה אמיתי או שזה מתיחה, אבל אני יכול להעיד על עצמי שזה מתיחה, כאילו לא מתיחה, שוב, זה היה ניסוי שיווקי כזה, ואקספינר, ריפלקס טיווי ואילל פרודי עשו על זה בתור פרודיה, ומה שהפתיע אותי זה שאבא קריר לא העלה על זה שום דבר, כי בדרך כלל אבא קריר כזה גולש על גלים של... על טרנדים, ודווקא לא ראיתי שום סרטון של אבא קריר לנושא הזה, אז קצת מוזר. אז זה היה הסרטון, באמת מצטער אם הפחדתי אנשים או פגעתי בכם קצת, אבל באמת תודה רבה, אני יודע שאפשר לסמוך עליכם, ואתם צופים מדהימים, ואני מת עליכם, אז תודה רבה. זה היה צריך להיות ככה בזה, אבל בסדר, זה היה הכל. אם אתם רוצים לעקוב אחריי, תעקבו אחריי בפייסבוק, בטוויטר, בגוגל פלוס ובהיטבוקס, ששם אני עושה שידורים חיים. תעשו לייק, תגיבו מה שאתם חושבים. באמת, אם אתם קצת כועסים, אתם מוזמנים להתבטא על זה, אין לי בעיה, אני מבין את העצבים שלכם. ובכל זאת, זה הכל, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, וכן, נתראה בסרטון הבא. זהו, נגמר כל הטרנד המטומטם הזה. זה לא טרנד, זה לא היה אמור להיות טרנד. לא נראה לי שאנשים ימשיכו עם הדבר הזה אחרי הסרטון הזה. זה קצת, אני קצת גאה בעצמי, כי אבי העלה את הסרטון הזה, ואחר כך אני, ופתאום כל היוטיוברים האחרים עשו על זה. אז כאילו, הם הלכו אחריי. ואחרי ספייסי קראפ. זה מגניב.